עליתי בגשר של גבעת שמואל, מבני ברק לכיוון גבעת שמואל. מדי בוקר אני עושה את ההליכה הזאת, אני עושה את השנה, גם בתור ההליכה וגם בתור להתפלל באיזה בית הכנסת שם. ובאמצע הירידה, כיוון גבעת שמואל למטה, אז אני רואה מישהו לבד שככה מסתכל עליי. ומושיט יד לשקית. עכשיו כבר דמיינתי שיש איזה משהו, אני מסתכל עליי ומחיש יד לשקית, אבל אני מקווה שלא. התדחקתי ממנו, והמשכתי לעלות והוא המשיך לרדת. אחרי שתי שניות, שלוש שניות, פתאום אני מקבל כמין חבטה על הראש, ועוד פעם חבטה. וזהו, לא יכולתי להמשיך להגיד, והכל השארתי חייב, התחלתי כאילו לנסות להתגונן או להגיד לו משהו, אבל ראיתי שאני חייב להתרכז בעצמי, אז תפסתי את הראש, ניסיתי עוד לעמוד, וראיתי שזה קשה, והתיישבתי וככה השתדלתי לעצור את הדם.